הנושא שלנו היום היא שפת המתמטיקה. הדוגמה הראשונה, אנחנו רואים את x חלקי 2, שזה שווה לחצי x. ואפשר להיעזר בתמונה משמאל, שזה מבליט את החצי מתוך השלם. בדוגמה השנייה, אנחנו רואים בשפת המתמטיקה את ציר x, ועליו יש את המספר 1. קבוצת המספרים x גדול מ-1 היא כל המספרים שהם גדולים מ-1. דוגמה 2, דוגמה 1.5. המספר 0 לא נמצא בקבוצה הזאת. בדוגמה השלישית למטה, אנחנו רואים את המספר מינוס x. מינוס x, אנחנו מזהים אותו פעמיים. פעם אחת, כאשר ה-x חיובי בצד שמאל, כאשר ה-x חיובי ואז מינוס x הוא מספר שלילי. פעם שנייה, כאשר x שלילי, ואז מינוס x הופך למספר חיובי. עד כאן.